אני אחזור עליך כבר. קיבלתי מחזור. כן? כן. אתה רוצה ללמוד רגילים? באת לבקש כסף, אה? בגלל זה באת לפה, לבקש כסף. לא, באתי לבקש עזרה. לא, את באת לבקש כסף כדי שתוכלי להמשיך להרוג את עצמך. זה למה באת. באתי לבקש עזרה כדי לחזור לחיות. קומי, עכשיו אנחנו הולכים לבית חולים, אבל עכשיו, בזה הרגע, נגמר, זהו. בואו, אנחנו הולכים. היא רוצה לטוס לברלין, שתיקח אותה לברלין. היא רוצה להרוג את עצמה, שתהרוג את עצמה, זה בסדר. זה בכלל לא קשור אליי, זה...